אהלן חברים, אז אחרי שני טסט ולוגים וגם מקוצרים על מותגי קופרה שנחתו בישראל, קיבלנו מכם לא מעט פניות ששאלו לגבי שני כפתורים שנעלמו ממכוניות קופרה שמגיעות ארצה. ראינו בסרטונים בחוץ לארץ שעל גלגל ההגה יש שני כפתורים שפשוט לא נמצאים במכוניות שנמכרות בישראל. אחד הוא כפתור התנאה והשני הוא כפתור עם מצבי הנהיגה, כמו שאתם יכולים לראות כאן בתמונה. ועשינו פנייה מסודרת לאנשי קופרה בישראל ושאלנו למה הלקוחות הישראלים לא יכולים לקבל את הפונקציה שכל העולם מקבל, והתשובה שקיבלנו פשוט היא שהפונקציה פשוט לא הייתה פתוחה לישראל, והם עובדים קשה מאוד על מנת לפתוח את האופציה הזו גם למכוניות שמגיעות לישראל. מלכתחילה לא ברור למה הקופרה, ומאוד תמוה למה הם השמיטו את האופציה הזו ממכוניות שמגיעות לישראל. ושאלה שצריכה להישאל, שאלה נוספת, האם מכוניות שכבר נמכרו ללא האופציה הזו יוכלו להוסיף את האופציה הזו על ההגה? את זה אנחנו ננסה לברר ונחזור לכם עם תשובות בתגובות. עד אז תעשו סאבסקרייב, לייק, הצטרפו אלינו לאינסטגרם KSKFIR ובועז קופל. אנחנו ניפגש בדילמה הבאה שנפתור לכם כאן בבלוג הזה. אני מקווה שנהניתם משני הבלוגים על הקופות. נתראה בפעם הבאה. ביי.